בוקר טוב, אני נמצא כאן עם אבא של לוחם צה"ל שנשלח לעשרה ימי מחבוש, עשרה ימי מחבוש לאחר שהוא אמר לאותם אנרכיסטים, בן גביר יעשה לכם סדר. ואני דורש מהרמטכ"ל, מכל הפיקוד, לחשוב פעמיים על העונש הזה. לא יכול להיות שבאים אנרכיסטים, מקללים, יורקים, תוקפים את החיילים הגיבורים שלנו, לוחמים, מגיבים, אפשר בהחלט לקחת אותם לצד, להגיד תגובה יותר מידתית, פחות מידתית, אבל לשלוח לעשרה ימים בכלא, זה לא סביר, זה לא מידתי, זה לא נכון, זה לא ראוי. תפקיד שלנו לתת גב ללוחמים שלנו, לתת גב לחיילים שלנו, ואני דורש מהצבא, תחשבו פעמיים על העונש הזה. זה מסר רע מאוד. אני שלחתי את הבן שלי להיות קרבי, להיות לוחם, למען עם ישראל. ככה ראינו במשך שנה שלמה, יום ולילה, הילד מסר את עצמו בשביל התפקיד הזה. לצערנו הרב הגיעו אליו אנרכיסטים שקיללו אותו, ביזו אותו, ירקו עליו, צילמו אותו, הובילו אותו לומר אמירות פוליטיות. יכול להיות שבאמת לא היה צריך להגיד בן גביר יעשה סדר, אבל על דבר כזה לשלוח לעשרה ימים, אני מצפה מהמפקדים שלו, מכל מי שמעליו, לתת לו גב, לתת לו גיבוי, לחזק אותו ולהיות בעדו כדי לרומם את רוחו ולהמשיך בתפקיד החשוב שיש לו. יישר כוח, ושוב, אנחנו מבקשים מהרמטכ"ל, תחשבו על העונש הזה, זה מסר רע מאוד לכל החיילים ולכל מדינת ישראל.